בשנים האחרונות צצו ביפו בניינים חדשים, רחובות משופצים, בתי קפה מנצנצים וחנויות מעצבים שהביאו עמם אוכלוסייה עמידה. אך המצוקה ארוכת השנים של תושבי יפו לא נעלמה ואף החריפה. בשבת האחרונה התקיימה הפגנה שכותרתה לא למכירת יפו לכל המרבה במחיר. לפני כ-15 שנה משרד השיכון חתם על הסכם עם האוכלוסייה הערבית של יפו, הארגונים הקהילתיים ביפו, ועל פי ההסכם הזה שקיבל תוקף של פסק דין בבית משפט המחוזי בתל אביב, אמורים להיבנות 400 יחידות דיור לאוכלוסייה הערבית ביפו. מאותן 400 יחידות דיור נבנו רק 23. כל היתר לא נבנו. זאת אומרת, משרד השיכון מזה 15 שנה לא מכבד את ההסכם שהוא חתם עם האוכלוסייה היפואית. ומה שעשה אהרון חולדאי עם הקלות הבלתי נסבלת, אבל בלתי נסבלת, להביא אנשים לכאן בצורה כזאת ופשוט לדרוך על אנשים כאילו לא קיימים. זה לא פייר, זה לא נכון לעשות אנשים שהגיעו ממקומות מסוימים ויש להם כסף והשכלה כמובן, שהם הרבה יותר חזקים. אנחנו הסכמנו שיבוא פה יהודים. פה, איך אומרים, טרנספר אותנטי עושים. החליפו, איך אומרים, אוכלוסייה עשירה במקום אוכלוסייה ענייה. הממסד כולו, משרד השיכון, מנהל מקרקעי ישראל, העירייה וחברות הדיור הציבורי, נלחמים נגד היפואים החלשים ביותר, שסובלים מדיכוי כלכלי ואתני. אז דיברו על טובת תושבים. איזה מין טובת תושבים שמוציאים את הקרקע הזאת לשוק החופשי, שאין לתושבי יפו אפשרות להתחרות עם אנשים שמגיעים עם כספים מארצות הברית או מצרפת, או שיש להם מחשבה גם כן להוציא אותנו, כמו באמונה, הקבוצה שקנתה חלק מהקרקע הזאת. זה לא רק העירייה, הממסד, משרד השיכון, עירייה, כל מיני. הם לא רוצים אותנו פשוט פה. הם לא רוצים אנשים פשוטים פה. במיוחד הערבים, וגם היהודי יש לו איפה ללכת, פחות או יותר. יש לו מרחב גדול. אני כיפואי, אין לי איפה ללכת. אז למה אנחנו היום בשוק פה? השוק הוא השטח הגדול ביותר, האחרון, והוא מיועד לאוכלוסייה היפואית. לבני ובנות יפו. לא לקבלנים, לא לנדלניסטים ולא לעשירים שירכשו את האדמה הזאת לכל המרבה במחיר. אנחנו הולכים לתבוע את עמידר, את רשות הפיתוח בבית משפט עליון, על מנת שהשטח, על מנת שהמכרז יתבטל. התאריך האחרון של המכרז הוא 15 ליולי, זאת אומרת עוד חודש, ואנחנו מתכוונים לתבוע אותם על מנת שיפסיקו את המכרז הזה ושיוחלט להטיב את השטח הזה לאוכלוסייה נזקקת ביפו. אז מה צופן העתיד ליפואים הוותיקים? אנחנו התושבים הולכים פייפן, הילדים שלי אין להם איפה ללכת, והמצב פה הולך ומחמיר מאוד, ולדעתי זה עניין של זמן, הפיצוץ יהיה, השאלה איך הוא יגע, אני רוצה לחיות במדינה שמכבדת גם את המיעוט שלה, אם היא לא מכבדת את המיעוט שלה, איך אומרים אצלכם, זמן שאול.